טבלה מעניינת שמבוססת על ממצא של מר חיים שדה. הוא מצא משהו מאוד מעניין. הוא מצא מינימלי בתורה את כרמל שמה, ידוע, כן, ראש עיריית רמת גן, שיחד עם ידידו קובי רון, גם לצערנו חילול שבת במקומות שלשעבר היה ממש שופטים בשבת, אווירת שבת, קדושת השבת הורגשה שם. אנחנו עצמנו כבעבר, תושבי רמת גן, ממש דהננו באווירה מיוחדת. אבל השטן נכנס, ידוע שהשטן לפני ביאת המשיח כתוב בספרים שהשטן עושה הכל עם כוחות השמאל, עם כוחות התאומה כפי שנראה פה לקלקל, למנוע את ישראל משובה וביחוד שבת, יפגע בשבת, וכפי שחזל אומרים, חילול שבת מביא את המלאק. יש לנו הרבה המלאקים, יש לנו את המלאקים בעזה, אמרנו שהמילוי של עזה זה הסמאל, השר של המלאק. והשרות האלה שלצערנו מאיראן, מהג'יהאד, וזה נותן כוח למלאק, וזה מה שהשטן עושה. ורואים את זה בפירוש, באמת, כרמל שמה מופיע עם השמאל, עם השטן, וגם משמאל של הגבלה, גם משמאל דילוג. ושמאל קשור לסמאל, כפי שחזר אומרים, סמאל זה סמאקל, רוצה לסמות עיני כל בעולם, שלא תהיה השכחה, שלא יראו את השכחה, שיעשו מה שרוצים, חילול שבת, יפעו בקדושה בלי שום לצערנו. פחד וירמי, הקדוש ברוך הוא, בכל זאת. כל זה יביא את ישראל לתשובה. מעצרות, כנראה, אנחנו לא אומרים, אבל משהו יביא את ישראל לשובה דווקא מתוך הצרות האלה. מעניין שדווקא כוח הרע שנכנס לעמלק, שזה ערב רב, אנחנו חיים משהו בתקופה הזאת, את ערב רב, שם את ערב רב. זה אחד הסימנים שמנהגי האומה הם מהערב רב. והערב רב זה בעצם, כפי שכתוב בזוהר, זה עמלקים רוחניים שרוצים לפגוע בישראל, מבחינה רוחנית. עכשיו, המעניין ביותר באמת, שמופיע גם פה הקליפה מיללת, שזאת הקליפת התאווה של ישמעאל, ותכף נראה גם את ישמעאל מופיע פה. מעניין שמופיע תפשינה ענחת, אבל בשנה בתפשינה ענתת, אמרנו שזו שנה שקשורה למשיח, שהוא גלגול של אדם הראשון, שהוא נוצר שנה שנייה. כלומר, תפשינה הנחת, ותכף נראה פה מה שמופיע באמת בתחתית הטבלה, בהמשך של הטבלה למטה. יש לנו את בן ישי, כן, ליומה, ויש לנו גם את הצד השני, הצרות שיש לנו היום ישמעאל מהפלסטינים, ליומה, ישמעאל והפלסטינים, ישמעאל זה האיסלאם, איראן, פלסטינים, פלסטינאים, כן, לא אחת הצרות מהם. וכל זה מופיע באותה טבלה, כן, שלצערנו, כפי שאמרנו, אלו הדברים שאנחנו חווים עכשיו. וכל זה, מה ששמע, ושמע לישראל על ידי חילול, חילול השבת, חילולי הקדושה. כל זה, התופעה הזאת היא מדהימה. בגלל שהיא מתאימה לכל מה שאומר הזוהר שיהיה לפני ביאת המשיח. ועושה גם את הטבלה מאוד משמעותית שהכל מופיע בספר אחד, בראשית, רואים, מופיע בספר בראשית, כמה פרקים בראשית. וכבר אמרנו שהתוכנה הזאת שאנחנו משתמשים בה היא התוכנה של דוקטור רוטנברג, שהוא עצמו חזר בתשובה, מדען דורסי שחזר בתשובה, שאלת התופעה הזאת, היא פרופסורית. בקיצור, טבלה מעניינת, כפי שאמרנו, מבוססת על ממצא של מר חיים שדה, אבל ראינו פה תוספות מאוד אקטואליות ומשמעותיות, את ישמעאל, את פלישתים שם ממש עכשיו סובלים מהם, ויודע עד כמה שנסבול מהם, אבל צריך לדעת, זה מה שכתוב בספרים בזוהר, שכל השורש של הצרות זה עבירות, ואיחוד חילולי שבת שנותנים כוח לעמלק, וכנראה משום מה זה כרמל שמה, המלאק תפס אותו.
באמת כואב הלב שאדם שההורים שלו לספק, משפחה שלו מעיראק, שהיו גדולי תורה, מביאים את כבוד התורה, עושה ממש חילול התורה, פשוט לא יאומן מה שאפשר, מה שיכול לקרות, דווקא בארץ הקודש. בכל זאת, ללא ספק, מצבים כאלה מחזקים את כוחות עמלק, ויש לנו הרבה עמלקים כאלה, וכנראה, ככה נראה לנו שיהיה צרות מהם, שיביאו את ישראל לשובה, לכן יש פה תופעה מעניינת של בת שובה, מלא בתורה, בת שובה, שתבוא תשובה, שדווקא מצבים כאלה, שיביאו את ישראל לסכנות, כמו שיהיה במלחמת ששת הימים, שהרבה בעלי תשובה באו כתוצאה, גם פה. וזה מה שחז"ל אומרים, חילולי שבת, חילולי הקדושה, זה נותן לעמלק אשר ככה בדרך, משכב זכר, אומר רש"י. כל זה קורה היום, ולצערנו רואים את הכוחות הרעים האלה. אבל יחד עם זה, כפי שאמרנו, שורים בגמרא, בייחוד בסנהדרין, שתופעה כזאת של חילול הקודש, פגיעה בתלמידי חכמים, פגיעה בשבת, בקדושה, דווקא זה מרמז שאנחנו מאוד קרובים לבן ישי, למשיח. כי ניתן השם באמת שנחזור בתשובה, ורמת גן יהפך לעיר שבאמת, כפי שבעבר הייתה באמת, ממש אפשר להרגיש את השבת, כן, אנחנו ברוך השם היינו שם וחווינו את היופי הזה. כן, טבלה חשובה ואקטואלית ומסבירה, לא דברי חז"ל, זה לא סתם דברים שלנו, זה הכל כתוב והספרים שואלות בזוהר, הגאון מווילנה, אבן שלמה, משהו מסביר על התקופה שלפני המשיח, והערב רב שמתחזק ועושה הכל לפגוע. זה מה שמחזק את ישמעאל והפלישתים, פלסטינאים, האסלאם, איראן, כטבלה חשובה ואקטואלית מאוד לימים אלה.